איך ניצור תמונה כהה יותר בסטורי שתוכל לאפשר לנו קונטרסט בין הכיתוב לתמונה. נלך לקנווה ונבחר פשוט ריבוע. נצבע אותו בשחור ונגדיל אותו לגודל של סטורי, של 9:16. לאחר מכן נלך לשקיפות ונוריד את השקיפות עד כמה שהיינו רוצים שהריבוע שלנו יהיה יותר כהה או פחות כהה. נלחץ על שתף ועל הורד ונסמן את הריבוע שאומר לנו רקע שקוף, ונוריד את התמונה. נפתח אותה במחשב ונעביר אותה לטלפון שלנו. אני עושה את זה באיירדרופ, אבל כל דרך תעבוד. נפתח את התמונה בטלפון ונכניס אותה לאלבום ייעודי שנקרא לו סטורי, או כל דרך שנוחה לכם. ניכנס לאינסטגרם שלנו, נפתח את הסטורי, ונבחר איזשהו סרטון או תמונה שנרצה להעלות. נלחץ על הסימון של המדבקה, נבחר בפוטו, ונבחר בתמונה השחורה שיש לנו או בתמונות או בתוך האלבום הייעודי שהכנו לסטורי, ונשים אותה מעל התמונה שלנו. כעת נוכל להוסיף כל טקסט שנרצה, ולמקום אותו במקום שנרצה. במידה ונרגיש שהקונטרסט לא מספיק גדול, והתמונה לא מספיק כהה, פשוט ניכנס לאלבום ונוסיף עוד רקע אחד שחור כזה כשכבה נוספת, והוא יקל לנו את התמונה עוד יותר. אם הטקסט מופיע מתחת, פשוט נלחץ עליו ונעביר אותו למעלה. וזהו, ככה עושים את זה.